הסיגל, הקהל נשרף מזה. מה שאני אוהב של דיוויד בואי היה ככה כל הזה, אבל זה נראה כאילו הוא הוריד את המשקפיים קצת כשמיטל דיברה. אז אתם כולכם אוהבי מדע, כן? אתם אוהבים מדע או שבמקרה אמרתם, טוב, אין לי חיים בבית, אני אבוא לסינמטק. לא? אתם אוהבי מדע? יודעים מה אומרים על האנשים שאוהבים מדע בדיוני? חמצנים. סתם, זה... רק האקסיט שלי אמרה את זה. אני אוהב מדע, אין מה לעשות. אני אוהב מדע במידה זו או אחרת. אני אוהב את הרעיון שהיקום הוא אינסופי. זה כאילו, אנחנו לא יכולים להכיל את זה. זה אומר שהכל יכול לקרות. מה שאני אוהב בזה, אני אוהב את הרעיון שיש יקומים מקבילים. כי לפעמים כשאני עצוב, אני אוהב לחשוב שאולי ביקום מקביל, אני שמח. זה מאוד מאוד חושב שהוא יקום אני שמח. מה שבטוח לדעתי לגבי העתיד, עם כל החששות שלנו, מה שיקרה, מה שבטוח לגבי העתיד כזה, אפילו בעוד 100 שנה, זה שפרס עדיין ילחם למען השלום. כתבתי את זה לפני שבוע, אז הסיין הזה מת. תודה שהרסת לי את הפאנץ' שלהם פרס. סתם, איש אדיר, לא איש טוב, הוא איש טוב. הוא קומיקאי אדיר, אני יכול לומר לכם שמה שבטוח בעיניי, חוץ מפרס לגבי העתיד, זה שאנשים יעשו סקס עם הרבה יותר דברים, כי הרי לפני נגיד 50 שנה, 100 שנה, ההומוסקסואליות הייתה, מה? אנחנו בחיים לא נסכים לזה, כנסייה, צלב, וסוחפים אתכם. והיום זה לגיטימי לגמרי. כולנו הזדענו עם גבר. וברור לי שבעתיד הדברים יהפכו להיות, פתאום זה גדל. עכשיו אני מדבר על סקס עם חיות, אז זה גדל. כי מה שברור לי זה שיהיה הרבה יותר דברים. רובוטים, כמובן, כולנו נעשה מינים רובוטים, אין שאלה בכלל. ורק שני אנשים בעולם שעדיין ירצו ילדים יהיו בזוגיות. וברור לי שנעשה מינים כאילו עם חיות, למשל. אין סיבה שלא. כאילו כבר היום טבעונים טוענים שהפרה רוצה חופש, ושהפרה מאושרת, ושהפרה מתגעגעת לילד שלה. אז את רוצה להגיד לי שהפרה לא יכולה להגיד לי עם העיניים שהיא רוצה אותי? הפרה הזאת רוצה שאני אכנס לתוכה. זה יהיה הטיעונים של אנשים. הפרה רוצה מזונות. הפרה רוצה מזונות, אני אשלם לפרה מזונות. מה משלמים לה? דשא? חיקש. מה פחות תחלום? אני אכיל אותה קש, כמו את אשתי בחלל. עוד דבר שיקרה זה שהרבה יותר אנשים יצאו עם אחים שלהם, אחים ואחיות, כי למה לא, אוקיי? יש לך אחות יפה, אתה מעוניין, יש לכם הרבה דברים לדבר עליהם, איזה אימא יש לנו, יש הרבה נושאים בשיחה. והסיבה היחידה הרי שזה לא קורה, זה כי אנשים אומרים, איך שדיברתי על זה, שני אלה שם התנשקו, נראה לי הם אחים. נראה לי הם אומרים סוף סוף, מישהו. מה שיקרה זה שכאילו אנשים תמיד אומרים, אתה לא יכול לשכח עם אחותך, יצא לך ילד מפגר. אבל אני לא מפגר, אני אשים קונדום. בואי נעשה מין ונהרוס לעצמנו את החיים אחר כך. אני לא עושה את זה עם נשים אקראיות, אז עם אחותי. אני יותר טוב מזה. אבל עדיין שוכב עם אחותי. אני גם מאמין שיהיה לזה שם בעתיד, לאנשים שכאילו, אתה תצטרך לקבל את זה, זה כאילו, היי, תכיר, זאת רונית, חברה שלי וגם אחותי. אתה שוכב עם אחותך, זה לגמרי לגיטימי עכשיו בעתיד. כן? זה נראה שזה מפריע לך, יכול להיות שאתה לא אוהב אינסנס? יכול להיות שאתה אינסנסיטיב? זה השם שאני מאמין שלי. אינסנסיטיב. מה שכן, עם כל הבלגן וכל זה שהכל באמת לא ברור, אני יודע למי אני אצביע לנשיאות בעתיד. הילרי קלינגון. אני פשוט תביא זכויות לקלינגונים. הגיע הזמן, היא תהיה הנשיאה הקלינגונית הראשונה וגם האישה הראשונה, כי זאת שעכשיו לא תזכיר. מה עוד? שמעתם שגילו מים על הכוכב אירופה, על הירח אירופה גילו מים,
שזה אותי מאוד משמח, כי זה עוד מקום לקחת את הילד בשבת. אבל הבנתי ש10 דקות אחרי שגילו את המים, כבר היה שם ערסים עם קריוקי. אז זה הרס את המקום. מעניין אותי אם כשחייזרים מתערבים על צדק, אז זה אשכרה על הכוכב. זה קצה, אבל התערבנו על צדק, זכית, בבקשה, הוא שלך מעכשיו. עכשיו, 3 דברים שאני שונא בסרטי מדע בדיוני. כל הסרטי מדע בדיוני שעושים מאחר. 3 דברים. הראשון, החייזרים תמיד נראים כמונו, נכון? תמיד יש איזשהו משהו, יש להם ידיים כלשהם, יש להם איזשהו רגליים, ב-90% מהסרטים. אף פעם זה לא קובייה. אף פעם זה לא כזה, וואו, חייזרים הגיעו, והם נראים כמו בננה. אני לא יודע, אחי, החייזרים תוקפים אותנו, איפה הם? אני לא מזהה אותם, יש פה הרבה אשכולות בננות. זה אף פעם לא קורה בסרטים. דבר שני, שתמיד יש תמיד את האופציה הזאת. החייזרים, הם קוראים אותנו, הם הורגים אותנו במכות. מה אנחנו יכולים לעשות? או נהרוג את החללית אם שלהם, וכולם ימותו. כי הגזע המתקדם הזה, יש להם בן אדם אחד שהם הורגים, וכל השאר מתים. זה כאילו אנחנו הרבה יותר מתקדמים. אתה לא מאמין, הרגו את הנשיא, מה אנחנו עושים עכשיו? בואו נמשיך להילחם, נראה לי מריקני, בואו כולנו פשוט נמשיך להרוג את החייזרים, מה הבעיה? אבל זה לא, החייזרים הם עובדים אחרת. דבר אחרון, בסרטי מדע בדיוני, תמיד גם אם הם קוראים עוד 60 שנה, תמיד כשהבן אדם אומר, אני רוצה לשים לך איזה שיר. זה תמיד שיר מ-1950. הסרט קורה ב-2200, ותמיד הוא שם לה, Tell Laura, I love her. כאילו 200 שנה לא הייתה מוזיקה. זה אף פעם לא כאילו שיר מעוד 50 שנה. אוי, אני מרגיש שהסוף קרב, אני רוצה לשים לך שיר. זה חרא כזה שכתבו עוד 70 שנה. תודה רבה לכם.